למי יבכה וחפכה ובכי המריר והמון מעי השנין אל המקדש וארונו קרובים אשר עורבי בכיפות שב הכנן ועל דוכן אשר הוכן ללוי לנצח בשיר לאל ורנן היי משמים עלי עורבי טובים אשר שם כהני משמר יכונן ועל ירח חכמים בית אלוהים ובה כוסם קסמים גם מעונן ואיך החשיכה הוראה לך והתלמוד כמו גלמוד מי יבונן וסותרה יש מוציא להורה ומי הוא זה עלי הדור יכונן חללים נפולו עוננים יונגים בין מקים בין חומל וזאת כל יום וכל ליל איילל ברוב חבל כמו אבל ועונן נאמר אספות והחקה לכיפות ומדמעי עפר ציון החונן מחידה משמוע כל מרנן וחיה שבא ודד הכונן וחיה שבא ודד היי רבתי עם הייתה כאלמנה רבתי בגויים שרתי במדינות הייתה למס אחות יבכה בלילה בדמעתה לחיה אלה מנחם מכל אוהביה קודריה ברדובה היו לה לאויבים גליתה יהודה מעוני ומרוב עבודה היא השבה בגויים לא מצאה מנוח כל רודפי היסירו הבין המצרים דרכי ציון אבנות בבני בהם מועד כל שעריה שובבים כועלי הנדחים בתולותי הנורות ואימר לה היו צריה לראש אויבי השלו כי אדוני יורה על רוב בשעריך עולה לעליך ושבי לפני צער ויצא מבת ציון כל הדרה היו שריה כי הילים לא מצאו מראה וילכו ולכו אך לפני רודף זכרה ירושלים ימיום יאורריה כל מחמודיה שיר יום מקדם בנפול עמה, ליד צער, אין עוזר לה, הוואצרים שחקו על משבטיה, חיית חפתיה ירושלים, כן נדע הייתה, כל מכבדיה היא זילוה, כי ראו רבתה, גם אין אינך, בתה שוב אחור, תומתה בשוליה, לא זכירה אחריתה, ותרד פלאים אין מנחם לך, ראי אדוני את עוני כי יגדיל אויב ידו פרס שר על כל מחמדיה כי ראתה גויים באו מקדשה אשר ציווית לא יובדו יבוא וקהל לך כל עמה ננחים מבקשים לחם נתינו מחמדיהם באוכל להשיב נפש ראי אדוני והביטה כי הייתי זוני לאלו עליכם כל עוברי דרך הביטו רואים יש בחום כמחובי אשר עולה לי שאורה אדוני ביום חרון פה מברום שלח יש בעצמותי וירדן פרס רשת רגלה ישיבה לי אחור ותלני שוממה כל היום דבן נסקד עול בשעי בידו הסתרגו עלו על צוואר יכשין כוחי ותלני אדוני בידי לא חנקום סילה כל אבירי אדוני בקרבי קרע עליי מועד לשבור בחוריי גד דרך אדוני לבתונת בת יהודה עד אלי אני בוכי עיני עיני הורד המים כי רחך ממני מנחם אישים נפשי
היו בני שומעים עם גירה ואויב פריסי ציון בידי בנחים לה ציווה אדוני ליעקב סביבם שרה ויתה ירושלים לנידה ביניהם צדיקו אדוני גיפי ומרידי שמעון כל העמים ומחובי בתולות היו בחוריי הלכו בשבי קראתי למאביי הם הריבוני כל הזקני בעיר הגבה הוא כי ביקשו אוכלה וישיבו את נפשם ראי אדוני קיצר לי ואי חומר בר ונפח לי מבית גרבי גמרו מרידי מחוץ שיקל החרב בבית גם מוות שמעו כי ננחני מנחם בלי כל אויביי שמעו רעתי ססו כי אתה עשית הבאת היום קראת ויוחמו ויוחמוני תבוא כל רעתם לפניך ועולל למו כאשר עוללת לי על כוי בשקול בשעי כי רבו דחותי וליבי דבייך יעי באפו אדוני בת ציון שליחי שמיים ארץ ספרת ישראל ולא זכר אדום רגלה ביום אפו בילה אדוני ולא חמד את כל נאות יעקב ארס בעברתו מבצרה בת יהודה הגיע לארץ חיליל ממלכה וסריע גדע בחורי אף גון קרן ישראל השיב החורי מינו מפני אויב ויבעיר ביעקב כקש לאבך אל הסביב דרך קשתו כאויב נצב ימינו קצר וירוך כל מחמד יעין באוהל בת ציון שפך כאש חמדו היה אדוני כאויב בלה ישראל בלה כל מרקוד ארמינותיה שחד בצערה בירד בת יהודה תעדיה בעדיה ויחמוס כגן סוכו שחד מועדו שיקח אדוני בת ציון מועד ושבת וינעץ וזער אפו מלך וכוחים זנח אדוני מזבחו נהיר מקדשו, סגיר ביד אויב חומו, חומות תרמינו תיאכול נתינו בבית אדוני כיום מועד חשב אדוני להשחית חומת בת ציון נתקב לא השיב ידו מבניה ויבל חיל וחומה יחדיו אומללו תבעו בארץ יעריה איבד ושיבר ברכי המלכה ושריה בגויים אין תורה גם נביאיה לא מצאו חזון מאדוני ישבו לארץ הדימו זכני בת ציון העלו עפר על ראשם חררו סכין הורידו לארץ ראשן בתולות ירושלים כלו והדמעות עיני חומר מר ומעי נשפך לארץ כבדי על שבר בת עמי בעטוף, בעטיף עולל ויונק ברחובות קריה לימות אביו ברווי דרן ויהי את עזיפם כחלל ברחובות עיר והשתפך נפשם על חקי בעידך, בעדם אלך, בת ירושלים מה שווה לך ונחמך בתולת בת ציון כי רדון קיים שבועך מרפא לך נביאייך חזו לך שב את דפין ולא גילו על עוונך נאשים שבודך ויחזו לך מסעות שב ומדוחים ספיקו עלייך כפיים כל עוברי דרך שריקו ויניעו ראשם על בת ירושלים אז עוד תעיר שיר בירו קרינת יופי מסוף לכל הארץ פצו עלייך פיהם כל אויבייך שרקו ויחרקו שן אמרו בלענו אך זה היום שכיווינו מצאנו ראינו
עשה אדוני אשר זמם בצעי ברתו אשר ציווה ממחדת ארז בנו חמל ישמח עלייך ועברים קרן צרייך צעק ליבה מן אדוני חומד בציון הורידי כנח על דמעה יומם ולילה אל תתיני פורת לך אל תדום בתיינך קומי רוני ולילה לראש השמורות שפחי חמיים לבך נוכח פני אדוני שי אליו כפייך הנפש עוד עלייך העטופים ברעה בראש כל חוצות ראי אדוני והביט בעולת דקות אם תאכל לנשים פריה מוללת טיפוחים אם יערך במקדש אדוני כהן ונביא שכיבו לארץ חוצות נער וזקן בתולות היום אחורי נפלו וחרב הרגת ביום הפיך טבחת ולא חמלת תקרא כיום מועד מגורי מסביב ולא היה ביום אף אדוני פנית ושרד אשר טיפחתי וריביתי אויבי ככלם אני הגבר העוני בשבט עברתו אותי נהג ויולך חושך ולא אורך מי אשר ישוב יעבור ידו כל היום כי להביסה בילה בשרי ואורי שיבה עצמותיי בנה עליי ויקף כוחו שותלה במחשקי מושיבה נגמת העולם גדר בעדי ולא הצליח בדני חושדי גם כי יזעק ואשווה השתם סתם תפילתי גדר דרכי ברזית נתיבותי עיבד ובורבו לי הרי במסתרים דרכי סורן ויפשחני סמה לי שובים דרך קשתו ויציבני כמה תרע לחץ ובחניותי בני אשפתו הייתי שחוק לכל עמי נרינתם כל היום שסביעני במרורים הרבני לענף ויחרס בחסס שנייך בשני באפר תזלח משלום נפשי נשיתי טובה ואומה ואומה רבד נצחי ודוחלתי מאדוני זכרוני אמרודי לענף וראש זכור, ולב נענה וראש זכור תזכור ותשוח עליי נפשי וזאת תשיב את ליבי על כנוחין חסדי אדוני הכיר אותנו כנוחנו רחבה וחדשים לבקרים רבה אמונתך חנקי אדוני אמרה נפשי על כנוחין לא טוב אדוני לחובב לנפש תדרשנו טוב ויחיל ודומם לתשועת אדוני טוב לחבר כי סעול בנעוריו ישב בדד וידום כי נתן עליו יתן בעף הרפיו אולי יש תכווה יתן למכה ולחיס במחרפה כי לא יזדח לעולם אדוני כי מורה ורחם כרבה חסדיו כי לא עינה מלבו וירא בן איש לדקת עד רגליו ולסירי הארץ לעתו משפט גבר נרד פני העליון לעבד אדם ברבון אדוני לא ראה מי זה אמר ותהי אדוני לא ציווי פי עליון לא תצא הרעות והטוב מה יתוני לדם חי גבר על חטאם נחפש הדר אחינו ונחקור בן השמועה עד אדוני ניסה לבבינו את כפיים אל הל בשמיים אנחנו פשענו מרעילו אתה לא סלח תעסקות הבא בתרדפינו ערכת ולא חמלת, זכות ועלת לך ועבור תפילה. שחי ומעוז תסתסימנו בקרב העמים פצו עלינו פיהם כל אויבינו.
فحد وفحد ديالا وشيد بيشابر بالغمايم ترادين يلشير بالدعمي عيني جوا بلو تدمي نفوت عاد يشكي فيري أدو راي من الشمايم عيني عوري لاني نفسي من كل بنوت عيري تصد سدوني كتسيبو يبقى حنام تسميتو فبو حياي بيادو ابن بيتسافو ماي مدرشي أمرتي نخزرتي قواتي شمخة دوناي يبقى تحتي يوت كل شماعة التعليم وزنخة لرحتي نشمعتي قرابت بيوم مكرايك أمرتي ألتي رابت دوناي ربي نفسي قال تحياي ريت دوناي عباتتي شوفت مش بدي رايتك كن نقمة كل محشي بوتام بلي شما تحر بدان أضوي كل محشي بوتام علي سيبتي قمى بيغي ورم علي كون هيوم شفت بقي بدام بيتا أني من غينة من غينة تشيب لي بجيبون أدوني كما سيده هندي دن لي مغينة لي بدالة دخاء أهين תרדוף בה ותשמידם מתחת שמי אדונייך יואב זה בשני הקטם עתו תשתפך נפני קודש בראש כל חוצות בני ציון עיקרים המסוראים בפז החניך שנחשבו לנבני חיר אשמח סיידי עוצר גם תני חנץ ושדי ניקובו גורן בדעמי נחזר כדעיני במדבר דבק לשון יוריק אין חיתוך יחיקו בצמא עולרים שאלו לחם פורס אליהם האוכלים ללמד אני נשמו בחושות האמונים עלי תונח בק ושפטות וירדל עבון בתעמי מחטא צידון ההפוכה חמורה גלו חלובה ידיים זקו נזיריה משל ירצח ומחלב הדמו עצה מפני נמספיר גזרתיו חשך בשחור תאורה לא ניכרו בחוצות, צפת עורם על עצמם. יבש היה חעז, טובים היו חללי חרב, חללי רעב. שם יזובו מדוקרים, יתינו בו צדה, ידי נשים רחמניות. בשינו ילדים, היו לברות למו בשבר. בדעמי כלה אדוני התחמדו שפך חרו לפו ויצאת אש בציון ותוכל יסודותי הלו האמינו מנחריץ כל יושבת אבן כי יבוא צר ואויב בשער ירושלים חטות נביא עברות כואליה שופכים מקרבה דם צדיקים נערו עברים בחוצות נרוענו בדם בלא יוכלו הגיעו בלבושיהם סורו תמי קראו נאמו סורו סורו אל תיגעו כי נעצו גם נערו אמרו בגויים לא יוסיפו לרור פני אדוני חינקם לא יוסיף להביתם פני כהנים לא נשאו, זכינים לא חוננו, עודנו תכננה, עלינו נזרתנו, הבן. בציפייתנו ציפינו,
הן גוינו יושיע צעדו צעדנו מלכת ברחוב עודנו קרר קיצנו מלאו ימינו כבה קיצנו קלם היו עודפנו מן נשרי שמיים על ירד לקומו במדבר ערפו לנו רחפנו משיח אדוני נלכד בשחית אותם אשר אמרנו בצילו נחיה בגו בגויים סיסי ושמחי בתדו יושבת בארץ עוץ גם עלייך תעבור כוס תשקרי ותתערי גם תם עבורך בציון יוסיף נאגלותך פקד עבורך בתדום גינר חטותייך זכור אדוני מאיה לנו הביטו את חרפתנו נחלתנו נבחה לזרים בתנו לנוכרים יתומים היינו ונערים עודנו כאלמנות תמנו בכסף שתינו עיצנו במחיר יבוא על צווארנו נרדפנו ירענו ולא נחלנו צריים נתנו יד אשור לסבוע לחם ואנחנו אבונותיהם סבלנו עבדים אשינו בנו פורקל מידה נפשנו נביא לחמנו לפני חרב המדבר ראינו כתנו נחמר ופני זרפות רב שים בציון עינו בתולות בערי יהודה שרים בידם נתלו באיזה כלים לא נדעו בחורים תיכון נשאו נערים בעיץ קשרו זקנים משער שבתו בחורים מנרינתם שבת בסוס ליבנו לפח נבל וחולנו לאפלה עטרת ראשנו אוי נעלנו כי חטאנו על זה היד וליבנו על הנחש הכוונת ועל הרציון ששמן שועלים אלי חובו את אדוני לעולם תשב כסחה לדור בדור למלנצח תשכחנו תעזבנו לאורך ימים השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם כי מאוס מאסתנו חצבת עלינו עד מאוד השיבנו אדוני אליך ונשובה חדש ימינו כקדם אז בחטאינו חרב מקדש ועבודנו נשרף וחי חל וירשיח וברא לה כאשר הוא מספד וצבע השמיים נשאו קינה גם בחובם במרום שבטי יעקב והבזלות יזלו דמעה דגלי שורון חפו ראשם והוכסיל קדרו והם ידירו אבות ואלו ואל כלא שומע צעקו בני ולא ענה וכל התורה צועק במראה ורואה נאמנו את האוזן זרע קודש חריר ומסרקים וצבע השמיים סעקו שעת כסותם חשך השם איש וירח קדר וכוכבים אספו נורם בליל זה וכיון ויליל ובני ליל חרה וביתי ונשרפו ארמוני וכל בית ישראל יהגו ביגוני יבכו השרף אשר שרף אדוני בליל זה הראו לי חמישה דברים קשים נחזר על אבות והיו
נשים לבלתי כנסו לתוך ארץ קדושים ונחרב הבית ורב חרש וחורשי ראשון גם שני ישנים עם חדשים ורב נלכד אביתר והייתה לפחם מוקשים בלן זה כי הייתה סיבה מת אדוני יבקו השריפה אשר שרף אדוני בלן זה תהלל מרעני הנבדלת כי היום נחדלת ועורכת בחוד וכינים מיילת כי נשרף ביתה ולבת אוכלת ויצא גחלת ואש מת אדוני וכה השרפה אשר שרף אדוני בלן זה הרלה לי ואת ב... תחרב בתשאל החודש אני על משמרתי משמרת יהו יריב ונכנס האויב את זבח הביקריב ולא ציווה אדוני יבקום השרפה אשר מדי שנה קינה בלן זה מזומנה כקריה למעלה בו הייתה כאלמנה בו הבכה והאימה ובו פנה ירימה נהיני ירימה ימים ימימה מדי שנה קינה בלן זה מזומנה קריה נאמנה בו הייתה כאלמנה בלן זה מכל לילות קינה בכל מקלות ובו שדו כוסתרלות דרכי ציון אבלות מדי שנה קינה בלן זה קריה נאמנה בו הייתה כאלמנה ליל צור פקד קיץ בו ושלח מיש ריש בו והושט שברי ליס בו יחשכו כוכב וניש בו מדי שנה קינה כי קריה נאמנה בו הייתה כאלמנה אני הגבר אומה לראות יבול ועמל בליל זה ראשי רמל פילה אדוני ורוחמל מדי שנה קינה נאמנה בו הייתה כאלמנה ליל בויר הנופל למרדל בוחן ואופל בשואה ישבו בשפל יקחי אופל מדי שנה קינה ולזה מזומנה כקריה נאמנה בו הייתה על זה היה דבי ניבנו ועל ירח השכו עינינו הנשימות תרקודשנו בלן זהיר עונינו לבחו נעיר עיננו ועל אלה השכו עינינו על כלי הנפלא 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 אתה אשר הוא שתה ואתה לתורה ומצוותה התאמנו אוזנינו עינינו נפרח עלינו נישא ובמרכורנו יום ירבוך על עלינו עם הבא עלינו וזב מזבח וערבה וארון כי רבה ערך ארון וכל ירים זר בך ארון בבית אדוננו ונסב כוחנו וחשל ולחץ מונה כשל כי היינו למשל ונער לשכננו שכוח
לשלחו עינינו, נשכחנו כמת מלב, מונה רוזז וחולב, ונצרח בתגרת אויב לאל ואין עוננו. חשכו עינינו, פתאום בא עדינו וירפו ידינו, וגבר היד מוננו בחור יפקודנו. עינינו אוי כי ירד אש מן השמיים לירושלים עיני עיני יורד המים תירת קודש יכנה שמה יושב בשמיים אדמה בת מלך אמה כדי שי בעיניים שלהם עיני עיני יורד המים רחב שיבוש המשיך חדר ארון הכהן בו נהדר, וגם עיר ידר בו חריבה פעמיים. שליים עיניני, רועד המים, הרי הלילה זה הריב, היי לבכי ליל שימורי, בו תהיה חריב אל מוציאה ממצרים. שליים עיניני, יורד המים, זכור אדוני ליהודה ואפרים, שישופך דמם כמים סביבות, סביבות ירושלים. זכור אדוני למשיח הנקרא, אשר עשו את גופו כגברה, ולא נותר חץ אשר בו לא ירה, לכן עליו אבכה בנפש מרה, לשבר זר אפוקון ידיים, סביבות, סביבות ירושלים. זכור אדוני 80,000 הצינים, אשר ברכו ועלו והלכו לשמעאלי, ואת ראום תקיעו שם אוהלים, אם האכלנו נפוחים בנבלים ובצמא ישקו מבלים, מים סביבות, סביבות ירושלים, זכור אדוני לאבות ופרחים, אשר הרג רעש עשר טבחים, ודם כהן המקריב הזבחים, וגם תדם כציפורים אל פחים, לשבר זה תצלנה אוזניים. סביבות, סביבות ירושלים, זכור אדוני לאלמנה הצנועה, אשר הרגו את בני השבעה, ודם למלכות אדום הרשעה, והיא עצמה נפלה וגם שקעה, ועל אלה יאמו חול בעיים. סביבות, סביבות ירושלים, זכור אדוני לעשרה שישים, אשר נפלו בידי אדונים קשים, לחרב ולעבד אישים, ויפשיתום כלים ותיישב, על קדושת שם שוכן שמיים. סביבות, סביבות ירושלים, עליכם את הקדוש הישל, מכם שאלות מניש, תנה הלילה הזה מכל הלילות, מדוע בליל פסח, אוכלים מצות ומרורים, עתה הלילה הזה סבא, נו בו זומרורים על הרג הקשרים ועל זרע ישרים על כן לבחי תמרורים אעשה קוני כחולות מה נשתנה הלילה הזה מכל הלילות מדוע בליל פסח שולחן ארוך בשמחה אתה בליל זה כל הנחה, כי לא מצאנו לכף רגלנו מנוחה, אוי כי בצרה, הלכן נשכח מחולות, מה נשתנה הלילה? מדוע בליל פסח שותים כוסות בברכה? אנחנו בליל זה נקרא מבילתך, איך וגלות ישבתי, ובאתי חרץ מבוכה לכן, אני על ככה, ככה עורר את כל יללות, ואני זנה לילה, אז אין כל הלילה.
מדוע בליל פסח קוראים תמיד אגדה? לומר בליל זה בכי תמרור וקפדה. אוי, יקירתי משך ובעת פקודה. אוי, על קריה חמודה ועל בדי דפילות בנשתר הלילה. מדוע בין פסח נרמות תמיד אמן עדה? אנחנו בין זה נעים מספר וילל. תנו עתה לא נוכל להתפלל, כי בית נקדש מתחלל, וגם חרבו החלות בנשתנה הלילה. מדוע בליל פסח אומרים שפוך בזירה? בין זה שתינו לעד ראש ומרה. אוי, כי שמחה נעדרה דרכי ציון אבלות, מה נשתנה לילה?